לשמור עליה. שלוש עם שישה שינויים ביחס למשחק הקודם. דוד, עזבי ומילסון הם השלישייה הקדמית, שבנוברד קניקובסקי חוזרים להרכב, או מאונגה עם טאג'י ופאון בקישור, שקר, ספינלי ואחמד הם השלישיית ההתקפה. במכבי תל אביב מביאים גם את זה בחשבון. שחיקה, תפתיחה של שילוח. אותו משחק 1-1 נגד מכבי תל אביב. שש הופעות, שני שערים. זה המאזן שלו לסכנין, ועכשיו סכנין מאבדת את הכדור, ומכבי זהבי מחמיץ את ההזדמנות הראשונה לעלות ל-1-0. דור פרץ לוחץ גבוה, ואז דוידה בא מאחוריו, עוזר בלחץ הזה, רץ עם הכדור, מרים את הראש ונותן כדור גדול לזהבי. אבו ניל מחכה, הוא עומד במקום, ויש לו הרבה מזל שזהבי מכר בועט את הכדור אליו, עם הרגל הוא מצליח לעצור את זה. מחמאות לדוידה. מכבי תל אביב חוזרת ללחוץ. מילסון הוציא את הכדור לפרץ, ופרץ עם שוב עם כדור רוחב. וואו, איזה מטווח, רק שלוש דקות עברו. שחר, איזה יופי של כדור, איזה הזדמנות עכשיו להיכנס לתוך הרחבה, והזדמנות לכבוש שער, ואבוניל רושם וי שלישי בתשע דקות ומקבל אותו. לא, מהלך יפה של סכנין מחזיקה עדיין בכדור, עכשיו כבר לא, ופרץ עם נגיעה אחת מהר מאוד. זהבי רץ לאמצע, רוצה את המסירה, אבל יכול להיות כאן בעיטה לשער. ודוידה דורש נגיעת יד, לא מקבל. עוד כדור מסוכן ועוד עצירה של אבו ניל במגננה לקראת הקרן של סכנין. כדור לא עובר את השער, ובסופו של דבר נוחת בידיים של השוער משפטי. מסבורית חוזר אחורה, חוזר אל קו השער, וממש מוציא מקו השער את הכדור הזה. משפטי כבר נכנע. הבנה יפה מאוד של סבורית את המהלך, כי הוא יצא כבר אל קו החמש. שילוח נסיים את המחצית הראשונה, חד צדדי, מכבי תל אביב נגד אבו ניל. זהבי יכול לבעוט לשער, זהבי, אבל הוא בועט החוצה. עוד כדור, וואו! אבו ניל! גם את כדור הקרן הזה סכנין מעיפה לכל הרוחות, ויכולה לעשות עכשיו במתפרצת. סכנין עם שלושה שחקנים מול השוער, וזה 1-0 לסכנין. מדהים! מכבי תל אביב טוענים שהייתה כאן עבירה. שהייתה עבירה של שקר בדרך כשהוא לוקח את הכדור הזה. עידו שחר מפספס את הכדור, ולכן בעצם יש את המתפרצת. הנה כאן, בוא נראה האם יש כאן דריכה. אני לא רואה שם. אתה רואה שם מגע בין שקר לקניקובסקי? תראה, הוא לא היה נופל סתם. כן. צריך לראות את זה שוב, אולי נוחיתי יותר. לא ראיתי שם מגע ביניהם, תכף צריך לראות את זה שוב. זי אחמד כבש כאן בדקה 95 נגד הפועל תל אביב, מאז עברו 12 משחקי ליגה ללא שער שלו, ואם עבר לא יפסול את השער הזה, הוא יחגוג כאן 1-0 נגד מכבי תל אביב. נדמה לי, כן, השופט הולך לראות. אוקיי, אוקיי, אם הם רואים מגע, אם הם רואים מגע, זה צריך להיות עבירה וזה צריך לפסול את השער. כאן, האם יש גם את רגל שמאל שקרקע, וגם הנה, כף הרגל, כן, כף רגל ימין. כן, אבל צריך לתת למהלך ללכת, כן, קדימה, כן, הנה. כן. אני חושב שקניקובסקי כבר היה בחצי נפילה.
וההחלטה של שילוח, רגע, הוא עדיין מתלבט. הוא רוצה לראות מגע, הוא חייב לראות מגע. אם לא רואים פה מגע, אם הוא לא יכול להגיד בוודאות שיש כאן מגע, הוא לא יכול לפסול את השער הזה. פסל. כאשר תורג'מן מסמן לו בצד הרחוק, מילסון הולך קצר אל קניקובסקי, קניקובסקי עם כדור הרוחב, תורג'מן מגיע לכדור הזה ושולח אותו לשער 11. איזה שליטה בכדור יש לו. ובסופו של דבר כדור שבועט דור תורג'מן. זה אבי בלדה, פרץ בגרים! היום ככל הנראה היא לוקחת את כל השלוש. משחק סבלני של מכבי תל אביב. זהבי נותן למלדה שעושה את החיתוך לצד ימין, הוא מחכה ומסתכל, רואה את לקבל למיצו, רואה את ההצטרפות של דור פרץ, ובילסון עם המסירה הזו כל כך, הוא מחכה, הוא רואה את ההצטרפות של דור פרץ, נותן לו את הכדור בזמן, ודור פרץ עושה את זה כל כך יפה, הוא מסדר לעצמו בימין ובשמאל, שולח כדור אדיר שאפילו אבו ניל ביום הגדול הזה שלו לא מצליח לעצור. הסבלנות הזו של מכבי סכנין מנסה לחדור עכשיו לתוך הרחבה, נבלמת פעם אחת, קלר עם עוד ניסיון. והכדור הזה חזק, מאיים, אבל הנה עוד טעות של אבוניל, עוד טעות של אבוניל, ומלדה, מלדה, אין פנדל ויש צהוב למלדה. לא. הנה הדחיפה של גורי, השריקה של השופט, אדוני השופט, כשיש פנדל מצביעים על הנקודה הלבנה. זה היה נראה שהוא הולך לכיוון מלדה בכלל ולהוציא לו את הצהוב. הוא רואה שם כנראה גם איזושהי דריכה של ג'ורי על מלדה. אולי כדאי לשנן את זה באיגוד השופטים, מצביעים על הנקודה הלבנה. תלמד שילוח. הדחיפה היא מאחור, זה לא כתף אל כתף. זהבי, ביטלין, 2-0, שער אחד בדקה ה-89, השני בתוספת הזמן, ומכבי תל אביב עם 10 נקודות במקום הראשון, 10 נקודות יתרון על מכבי חיפה. במשחק הנפלא שלו מלצאת מכאן עם שני שערים ברשת, והנה זה גם נגמר, מכבי תל אביב מנצחת ומגבילה את הפער ל-10 נקודות. כך נראה המשחק שהוכרע בדקות האחרונות, ואחרי שנפסל שער, פסילה מעוררת מחלוקת. אבל אין ויכוח, מכבי תל אביב לקחה כאן את 3 הנקודות.